Shabbat Shalom, Moadim L'Simcha. We start our Shabbat service on page 181. 181, Yedit Nefesh. 181, Yedit Nefesh. ידית נפש ורחמן משוך עבדך רצונך ירוץ עבדך כמו אייל ישתחווה מול הדרך כי ירב לו ידידותך מנופץ צוף וכל טעם הדור נאה זיו העולם נפשי כל הטבתך הנאה לנרפה נעלה בערות לנועם זיווך אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפחת עולם ותיקי אמונה רחמך וחוסנה על בנובך כי זה כמה נכסף לראות בתפארת הוא זכה נאה לי מחמד ליבי וחושנה ואל תתעלם יגלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהרה הוא וקיבה מועד וכונני כימי עולם. By the way, you may be seated. We continue on page 183 with Lechu Neranina. לכו נרננה לאדוני נריע לצור רשענו נקדמה פניו בתודה בזמירות נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים אשר בידו מקרי ארץ ותועפות הרים לו אשר לא היה והוא עשהו ויבשת ידיו יצרו בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני אדוני עושנו כי הוא אלוהינו ואנחנו אמר איתו וצאן ידו היום אם בקולו תשמעו. And we turn to the next psalm, שירו לאדוני שיר חדש. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו וגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומעולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, די, כי כל אלוהי עמים אלילים, ואדוני שמיים עשה הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו, די, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, הילו מפניו כל הארץ. אמרו וגויים, אדוני מלך, אף תיכון תבל בעל תימות. ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. הירם הים ומלואו, יעלו שדי, וכל אשר בו, די, אז ירננו כל הצייר, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, די, ay da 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 ay da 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 ay da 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 Adonai malach tagel aretz ismichu im rabim.
שמה ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאות נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני סינורה שומר נפשות חסידיו, מיד רישם יציל לאמור זרו לצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, עירם הים ומלואו, תבל ויושביבה, נהרות ימך וכף, יחד ערים ירננו לפני אדוני קיבה, קיבה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרואים תלות הארץ. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענם. בעמוד ענן ידבר אליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהי נתן איתם, אל נושא איתה להם, ונוקם עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו, כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארז הלבנון. וירקדם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני חולל איילות, ויכסוף יערות, ובכלו כולו מרכבות, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. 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 שמור וזכור בדיבור אחד,
השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודים, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, ויהיו יחמול עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שידברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא, לא, לא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי בך. בך יחסו עניי עמי ונבנית עיר על תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסחוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. We continue on page 203, 203, מזמור של יום השבת, Psalm 92. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת,
טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך רנן, מה גדלו מעשיך אדוני מאוד, עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. איש בר לא ידע, וכסיל לא הבין את זאת. A boor would not know, a fool could not understand this. When evil ones flowers like grass and only the iniquitous blossom, it is to sow their own destruction evermore. בפרוח לשם כמו עשף, והציצו כל פולאיו להישמדם עד עד, ותמרום לעולם אדוני. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו יתפרדו כל פולי אבן, ותרם קרעם קרני בלותי בשמן רענן, ותבע את עיני בשורי בקמים אלי, מרים תשמענה אוזני. צדיק אתה יפרח, כרז בלבנון ישגה שתולים, בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשני ורעננים יהיו להגיד, כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. אדוני מלא גאות לבש, לבש, אדוני עוזית הזר אף תיכון תבל, בל תימות אף תיכון תבל, בל תימות, נכון כיסך מאז, מעולם אתה נשיאו נרות אדוני, נשיאו נרות קולם, יישאו נערות דוח ים, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבא קודש אדוני, לאורך ימים אדוני, לאורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום Adonai. We continue with the Baruch on page 210, 210. Please rise for the communal invitation for prayer. To pray. Baruch et Adonai המבורך. Baruch Adonai mevorach leolam vaed. You may be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'arif harabim בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עתים, מחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים במשמרתים ברקיע כרצונו. בורא יומם ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ולילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד מלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגמם ולילה. ואהבתך לא תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל.
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Avad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. On page 219, the last two verses. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אמת. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. הפדן מיד מלכים, הגולל מכף כל העריצים, האלה נפרע למצרינו, העושה גדולות עד אין חקר ונפלאות המספר, העושה לנו ניסים אותות ומפתים במצרים, ויוצא את עמו ישראל לחירות עולם. וראו בניו את גבורתו, שיבחו ולשמעו מלכותו, ורצון קיבלו עליהם. משה ומרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף למלכותך רובניך בו קיים לפני משה. זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כיפד אדוני את יעקב, הוגל ומת חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש מרבם, בעל מד יברח חירותי וימליך מחותי, בחייכון ויום מכון וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבם וברך לעולם על מיה יתברך וישתבח את פטרמם ויתנשא את הדר ויתעלה תלש מלקודשם בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דרבמה ואמרו אמן. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם ואלוהי שרה, אלוהי יצחק ואלוהי רבקה, אלוהי יעקב ואלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר משיח ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ושרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתימתה רב להושיע. מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה,
ונמלך לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום מלוך הסלע, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ותפילתם, ואהבה תקבל ברצון, תהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך. אלוהינו ולאבותינו ואמותינו יעלה ויבוא, ויזכה זיכרוננו וזיכרון כל עמך בית ישראל, לפניך לפליטה ולטובה, לכן ולחסד ורחמים, לחיים ולשלום, ביום חג הסוכות הזה. זוכרנה אדוני אלינו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים. ודבר ישוע ורחמים, חוס וחוננו, ורחם עלינו ושיענו, כלך עינינו, כאל מלך חנון ורחום אתה. Our God and God of our ancestors, may our merit and the merit of all your people, the house of Israel, rise up and come before you and be remembered, bringing deliverance and goodness, graciousness, devotion and compassion, life and integrity at this festival of Sukkot. On this holiday, eternal our God, remember us for good, recall us for blessing, and preserve us for life, with a word of succor and compassion. Forbear, be gracious, be tender with us, and rescue us as we look to you, for you are our gracious and compassionate sovereign God. Baruch atah Adonai, she'otcha levadcha biran avot. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלינו, אתם רצון מגן אישית. ברוך אתה אדוני, טוב שמך לך נאה להודות. ברוך אתה אדוני עושה השלום. הוא עושה שלום במרומה, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן.
Before we continue, you may be seated, by the way. Before we continue with the drasha, before that, I would like to recite a prayer for healing. There are several people in our community that need our support. We think that this moment of the prayer about Pascal Hendricks, Kenzo Köhne, Shimon ben Michael veGisela, Shoshana bat Moshe veGisela, Shulamit bat Naftali. Is there any other names that you would like to mention? Mi sheberach avoteinu mekor habracha laimoteinu. May the source of strength who blessed the ones before us help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mi sheberach imoteinu mekor habracha laimoteinu. Bless those in need of healing with refuah shelema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. Amen. Shabbat shalom, moadim lesimcha. In a while we'll enter our sukkah in our garden. We enter this simplicity of the sukkah, which is a fragile dwelling. The walls are light, the roof is porous to the wind, to the rain. We're blessed there's no rain this week. And we can see also stars if the weather allows. And each year, this sukkah invites us to step out of the illusion of permanence, at least for 1 week, to dwell in the truth of our human vulnerability. The sukkah is so fragile, and yet it stands for something enduring. Not because it's just such a long tradition that's enduring generations after the generations, but sukkah has also a lesson for us that life, although uncertain, can be filled with meaning, with gratitude, and with connection. And that's the paradox of Sukkot. Sukkot teaches this very beautifully, that fragility and holiness, they are intertwined, they're interconnected. That even in a world shaken by insecurity, we can build a space, we can build together something where you can feel warmth, hospitality, where you can feel hope. And Sukkah is open by design, so it's one of the very known symbols of hospitality. There are stories about bringing in people real people and spiritual guests to Shpizin. We welcome every night. So the Sukkah is kind of a reminder to us that even in the world that sometimes feels that it's a very narrow and unwelcoming world, divided world, Sukkah can remind us of an ancient Jewish courage, the courage to be open, to open our hearts and our doors, to create community, not through uniformity, but through diversity, bringing people the way how they are, with kindness into this sukkah. And tonight we have also special guests. According to the tradition, Moses and Miriam, Moshe and Miriam, the siblings and leaders, biblical leaders, they come to visit us in the sukkah, and they embodying in different dimensions of leadership. Moses leads with humility, with a deep sense of calling and responsibility. He also has the courage to confront the power and challenge the pharaohs of this world and demand
justice. Miriam leads with music and vision. She leads people in song when the sea is parted, and she sustains people with water in the wilderness. So together they represent a partnership of strength and compassion, courage and creativity, qualities that our world so desperately needs, especially in our leaders today. And so as we tonight also celebrate a joyous moment in the history of Luxembourg, the accession of His Royal Highness the Grand Duke Guillaume V to the throne of Luxembourg, may be also inspired like Moses and Miriam to lead with courage, with wisdom, and care for all people of Luxembourg. So I would like to recite a short prayer to mark this moment. Avinu Shebashamayim, Father, our Father in heaven, we gather in gratitude and hope on the occasion of the accession to the throne of His Royal Highness Grand Duke Guillaume. In Luxembourg, in the land whose sovereignty rests with its people, may the Grand Duke serve as a guardian of this trust, a symbol of unity and continuity, a voice of justice, compassion, and understanding. May he open his heart to the divine spark that dwells within every human being and draw upon that light to lead with humility and courage. God bless also Her Royal Highness, the Grand Duchess Stephanie, their family, and all who labor for the welfare of this country. Grant them insight to seek the common good and strengthen to uphold liberty and mutual respect. May Luxembourg continue to stand as a home of peace and dignity, where all people of every faith and background may live together in friendship and freedom. May our remembrance of this day renew our commitment to build a world guided by wisdom, justice, and kindness. Ken yeh ratzon v'nemar. Amen. Of course, as we celebrate, Sukkot is their holiday, their celebration. It's Zman Simchotenu, time of our joy. And sometimes tradition can be very harsh to human beings, I think. The expectation from our rabbis is that when holiday comes, you're kind of switching into a new mode, even if you're experiencing the most horrible times of your life. If you lost somebody, for example, the mourning period is interrupted by the holiday. And there is expectation that people can change the mood and be joyous and be celebrate, not in the sense of being happy and ignoring the pain of the world, but it's in a way also a sign of trust, and that there is somebody, God, behind the scenes, and Gam Zel Toda, that is, even that is for good. There's something good in the end, which is a very courageous act. I think it's very difficult for us to understand it, because this week, obviously, in all our families, in our hearts, in our minds, we remember what happened 2 years ago on 7th of October, when that same fragility of human life that Sukkah, in a way, symbolizes, this fragility was laid bare in the most devastating way. And it was done on the most joyous day of the year, on Simchat Torah. We're maybe not so strong as our ancestors to put it aside and think about the holiday. Although you probably know that there was no official commemoration in Israel on the 7th of October because it was a holiday time. And many communities did commemorations on Sunday before. I would like to offer a short prayer of remembrance
that we can recite this Shabbat in memory of the 7th of October. It will be in 2 languages, in English, and Daphne will read it in French. 2 years have passed since the day that changed our lives, since the 7th of October 2023, when violence tore through our people and our hearts. We remember the innocent lives lost, the wounded in body and in spirit, the hostages still held in fear and separation, and the families who wait without rest. Our hearts ache for all who mourn, for every parent, every child, and friend caught in the long shadow of this conflict. El Merachamim, God of compassion, may the memory of that day awaken in us not only sorrow, but also the courage to seek a different future. May the hostages be returned home in safety. May a just and lasting ceasefire take root, a peace built not on vengeance, but on understanding and mercy. May we remember that the stories we tell can heal or divide. Help us to loosen the grip of us versus them, to see the shared humanity beneath every name and every flag. Teach us to remember without hatred, to grieve without surrendering hope. May we walk forward, anchored in remembrance, yet open to transformation. Believing still in that compassion can rewrite even our darkest chapters. Voici la traduction de cette prière que notre rabbin il a écrite. Prière à la mémoire du 7 octobre. 2 années se sont écoulées depuis le jour qui a changé nos vies, depuis le 7 octobre 2023, lorsque la violence a déchiré notre peuple et nos cœurs. Nous nous souvenons des vies innocentes perdues, des blessés dans leur corps et dans leur esprit, des otages toujours retenus dans la peur et la séparation et des familles qui attendent sans repos. Nos cœurs souffrent avec tous ceux qui pleurent, avec chaque parent, chaque enfant, chaque ami, pris dans la longue ombre de ce conflit. Dieu de compassion, que la mémoire de ce jour éveille en nous non seulement la douleur, mais aussi le courage de chercher un avenir différent. Que les otages soient rendus à leur foyer en sécurité, que s'enracine un cessez-le-feu juste et durable, une paix fondée non sur la vengeance, mais sur la compréhension et la miséricorde. Puissions-nous nous souvenir que les histoires que nous racontons peuvent guérir ou diviser. Aide-nous à desserrer l'emprise du nous contre eux, à voir l'humanité partagée sous chaque nom et chaque drapeau. Apprends-nous à nous souvenir sans haine, à pleurer sans renoncer à l'espérance. Puissions-nous avancer, ancrés dans la mémoire, mais ouverts à la transformation, croyant encore que la compassion peut réécrire même nos chapitres les plus sombres. Amen. El Malach Hamim,
שוכן במרומים. המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים. כאזור רק מזהירים את נשמות כל אלה שנזכרנו היום. אנא בעל הרחמים יסתיר בסתר כנפיך לעולמים וצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם. ונוער בשלום ונאמר אמן. Yeah, Sukkah, with all its fragility, it's also a protest against despair. It stands as our quiet, stubborn affirmation that even when the world trembles, we will not give up on hope. And hope, tikva, in Jewish tradition, is not naive optimism that everything will be fine and just relax. It is an act of courage. It is an act that needs vision and wider perspective. So to build Sukkah is to declare that I believe that the world can still shelter kindness. And that when each guest, each member of our community who steps into the Sukkah, that gesture is a gesture of stubborn hope. We know that the wind may blow, the rain fall, and yet we sit and drink and eat and sing in this fragile dwelling. Maybe we even open our hearts to the stars or to one another. To me, this Sukkot, may the Sukkot renew in us the trust that fragile things can hold great strength when bound together by chesed, by loving kindness, and by people who have this loving kindness. May our community be such a Sukkah, open, welcoming, and resilient. And may we, like Moses and Miriam, be leaders who bring others to freedom and to song. And may our fragile Sukkah be a harbor of peace and hope for all who enter. Ken Yeh Ratzon v'Nemar. Amen. We continue with Aleinu on page 437. 437, Aleinu Leshabach. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ושם חלקנו לכד את שמו, וגורלנו להמליך מלכותו, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושינתו זו בגובי מרומים. הוא אלוהינו העינות, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינות. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Today we'll remember Jeune Goda, she had the outside on the 11th of Tishrei, 3rd of October. We remember Yvonne Eder Ackerman, mother of Nadine Eder. Her yahrzeit was on 13th of Tishrei, 5th of October, and the upcoming yahrzeit of Jerome Warszawski, father of Ari Warszawski, who was 19th of Tishrei, 11th October, so it's basically tomorrow. I invite Ari and
Nadine to recite Kaddish Tom, and the community to answer appropriately on page 441. 441. Amen. Amen. Yesh mirabam avarach leolam olmei almayam. Brihu. Amen. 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 And let us end with Adon Olam. And Adon Olam, who is the first to find? In the Siddur. It should be in the morning service of Shabbat. Just a second. So, on page 255, 255, 255. Adon Olam, Asher Malach, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא, בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחר אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, והוא אלי, וחי גואלי, וצורב לי בצרה, והוא ניסי, ומנוס לי, מנת כוסי ביום אקרא, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, בידו הפקיד רוחי, בתישן והעירה, ועם רוחי גבייתי, אדוני לי ולא יירא, אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. שבת שלום, שבת שלום.